רבנו עובדיה אוהבים אותך כולם, רבנו עובדיה תורתך מאירת עולם, רבנו עובדיה זכותו יגן עלינו, רבנו עובדיה רבנו עובדיה תורתך מאירת עולם, רבנו עובדיה זכותו יגן עלינו, רבנו עובדיה תורתך מאירת עולם, רבנו עובדיה. טוב, בעזרת השם אנחנו ממשיכים. יצא ניסה ככה קצת ככה להיכנס. יגר אדוני בך השטן וידום, אמן. בעזרת השם יתברך, ממשיכים בשיעור. כמו שאמרנו הגמרא, רק נסביר את הקושייה. הגמרא אומרת, כל שזכויותיו מרובים מעוונותיו, כל שהזכויות שלו מרובים מעוונות, מתנהגים איתו משמיים, חס ושלום הנהגה, כאילו רשע, כאילו עבר על כל התורה. כל שהזכויות מרובות. וכל שעוונותיו מרובים מזכויותיו, מתנהגים איתו כאילו צדיק. כדי לנקות לו את הזכויות שיש לו, את ה-20% האלו, כן? ואז הוא נהיה 100% רשע, בר מינן. ועם הצדיק, שהוא 80% עבד השם, ומשתדל, נשאר לו 20% של עבירות כל מיני, כי אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא, מנקים אותו על ידי איסורים, ואז הוא נהיה צדיק שלם. יש, זה מובן? זה קושייה, כן. זה קושייה, כי הגמרא אומרת, קשה. איך אתה אומר לי, שאם הוא היה מחצה עוונות, מחצה זכויות, עשה מצווה אחת יתרה על זכויותיו, הכריע את עצמו ואת כל העולם לכף זכות. איך אתה אומר לי דבר כזה? הרי למדנו עכשיו שאם רובו זכויות, מה מתנהגים איתו? כאילו וכולי, קשה. ואם רובו עוונות, מתנהגים איתו כאילו צדיק. אז קשה, נכון? מובן השאלה, נכון? השתבח הבורא בכל עולמות, בסייעתא דשמיא. השאלה מובנת. כן. אמר אביי מתניתין, דאבדין ליה יום טב ויום ביש. מי שעושה מצווה אחת יתרה זכה בה לעולם הבא. לכן מכינים ומתקינים לו יום טוב, דהיינו עולם הבא מושלם, על ידי שנפרעים ממנו עוונותיו בעולם הזה ונמנקים אותו בכך. נמצא שמטיבין לו, שבמשנתנו מראין לו, שבברייתא הכוונה שבשניהם לא אותו דבר, בפועל מראין לו. כמו שאמרה הברייתא, אך משנתנו קוראת לזה מטיבין לו. זה אותו דבר. מראין לו זה בעצם לטובתו. למה מראין לו? שיהיה לו טוב. מכינים לו יום טוב לעלמא דעתיה. ואם רובו עוונות, אז מכינים לו יום ביש לעלמא דעתיה. הכוונה שיהיה לו עולם שכולו בר מינן לו, עלינו לו עליכם. מי שעשה עבירות, אז הוא חס ושלום, והוא רחום מכפר עוון. לכן זה מובן. מה שהמשנה קורא לזה מטיבין לו, מראין לו, זה אותו לשון. מראין לו, הכוונה תדע בפשט, מראין לו, אבל זה לטובתו. זה מטיבין לו בעצם. יהיה זה מובן? מוישה תסביר את הקושייה. מראין לו זה לטובתו, כבוד הרב. מראין לו זה לטובתו. אבל מה הסוגיה? בוא תרים את הסוגיה, תגיד. אם הוא נשאר 20%... חצה מחצי על מחצה, אם הוא מחצה על מחצה, חצי זכויות, חצי עוונות. והוא עשה איזה זכות, אז מכרין אותו ואת כל העולם לקו זכות. ומצד שני הגמרא אומרת, רובו זכויות מראין לו, רובו עוונות מטיבין לו. אז איך זה יסתדר? אומרת הגמרא, מטיבין לו, מראין לו, זה אותו דבר. מראין לו בעולם הזה, אבל להטיב לו. למה מראין לו? כדי להטיב לו. לנקות אותו מהעוונות. בדיוק, לנקות אותו קצת מהעוונות שיש בידו, ולהשלים אותו, שיהיה סידני. בגלל זה דוד... איזה יופי, אתה רואה איזה יופי? בגלל זה דוד המלך אומר בתהילים, אשרי הגבר אשר תייסרנו יער, מתורתך תלמדנו, אתה מייסר אותו? אמת, אשרי הגבר אשר תייסרנו יער, מתורתך תלמדנו. למה? כי מהאיסורים, אתה מביא אותו לחיי העולם הבא. וגם בעולם הזה הוא יכול... אם לא היה איסורים, אם הכל היה זורם לאדם, בלי איסורים. הרבה אנשים לא היו על התלם, לא היו על הכיוון. אתה מבין? כי אם לא איסורים שבאים לעורר את האדם, הוא לא משנה את המעשים. אתה מבין רב, מאיר, סולין, אתה הבנת את זה? נעזור לך משהו. חצי עליי, חצי עליך, מה אתה רוצה צדיק? מסתר, למה אתה השתבח הבורא, השתבח הבורא? זה מה שאתה אומר, השיעור זה על זה. השתבח הבורא בכל העולמות. אתה יודע למה? שיעור לפני כן עשיתי תשובה, ואני עושה תשובה
על העיניים, חזק. הנה רבי מאיר עושה תשובה על העיניים, ואז הוא מקבל דוח כמה? 1,500 שקל. 1,500, פלגה עליי, פלגה עליך. לא, אני אומר זאת. בלי נדר, בסדר? אני יודע שזה מזה. אשריך. זה בדיוק מה שאתה אומר עכשיו, שירות. אבל אני מה עשיתי? 750. כן, מה עשיתי? כן, הוא מהנמר. במקום שתגיד לו, לא, לא צריך. לא. כפר סבא בכלל, אבל זה הרבה. הכל טוב. אשריך. לא, היית בכפר סבא. אני באתי, אספתי אותך בכפר סבא. לא, צריך לשיפור. צדיק, יסוד עולם. פלגה עליי, פלגה עליך. בסדר, איך אמר הקדוש ברוך הוא ליצחק אבינו? פלגה, פלגה. פלגה, מים, פלגה, מים, ירדו עיניו. ותראה מה כתוב, פלגה פלגה, תראה איך זה מתקשר, תראה מה הוא אמר לי, אני מתחזק בעיניים, קיבלתי דוח. ברולם נתן לו דוח 1,500, אמרתי לו פלגה עליי, פלגה עלך. ומה כתוב? דוד המלך מה אומר בתהילים? פלגה עיניים. פלגה מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך. אמרתי לו פלגה פלגה, זה פלגה עיניי. אה? תראה איך זה מתקשר הכל. פלגה מים ירדו עיניי. כמה דמעות כמו נערות, על לא שמרו תורתך. פלגה עליי, פלגה עלך, יצא שזה העיניים. ראית פלגי מים, ירדו עיניי. אז זה לפני משורת הדין, זה לא קשור. אשריך רבי. אז בסדר, בסדר? תהיה בריא. עשה רור. יפה, רבה אמר, המני, רבי יעקבי. ברייתא זו, מי שנה אותה? רבה אמר. ברייתא המני, המני, מה ברייתא הזאת, מי שנה אותה? אומרת הגמרא רבי יעקבי, דאמר רבי יעקב, שכר מצווה ביעלמא לקה. מה אתה רוצה? שכר מצווה ביעלמא לקה. אוכלים פירותיהם בעולם הזה, אבל עיקר הקרן, השכר, לחיי העולם הבא. שאם בורא עולם ירצה לתת לאדם שכר על מצווה אחת, על אמן, הוא לא יוכל לתת לו את זה פה בעולם הזה. כי השכר הוא אינסופי. קץ, שם לחושך. לחושך לה, ייסורים, יש קץ. אבל המצוות אין סוף. אז גם אם בורא עולם היום ישים אותך מלך על כל הכיפת העולם, וייתן לך את כל הכסף שבעולם, זה עדיין לא מספיק, ולא יהיה שווה לעניית אמן פעם אחת. אמר רבי יעקב, מצוות ביעלמא, שכר מצוות ביעלמא, לקה, אין. למה? כי אם בורא עולם ירצה לתת לך, הוא לא יכול לתת לך, כל העולם הזה לא יהיה שווה פעם אחת לאמן. יש רבי? דתניה, רבי יעקב אומר, אין לך כל מצווה או מצווה שכתוב בתורה שמתן שכר בצידה, שאין תחיית המתים תלויה בה. בכיבוד אביהם, מה כתיב? למען יאריכון ימיך, ולמען מה? ייטב לך. בשילוח הכן, למען ייטב לך, וארכת הימים. אתה רואה כל זה, יש מצווה, תחיית המתים, יש לו שכר שתחיית המתים, בעזרת השם יתברר בצידה. ואז בסייעתא דשמיא, הגמרא ממשיכה, ואמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ואנחנו רואים שכן אפשר שאדם ניזוק, נכון? שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז איך אתה רואה שאדם עושה מצווה והוא כן ניזוק? אומרת הגמרא, במקום שכיח חזקה, לא אמרנו. אם המקום יש בו סכנה, אז אנחנו לא אומרים שלוחי מצווה אינם ניזוקים. דווקא במקום שלא שכיח, אין סכנה, ואני הולך לעשות מצווה, אז עכשיו המצווה היא תשמור עליי. התורה היא אגונה מגנה ויצאו למצא. התורה אפילו במקום סכנה היא תציל את האדם. אבל גם אסור לאדם לסמוך על הנס, שמה? שמה מה? מה כתוב? שמה אין עושים לו נס. כך אומרת הגמרא. לעולם על לסמוך אדם על הנס, שמה אין עושים לו נס. ואם עושים לו נס, מה כתוב? מנקים לו זכויותיו. ומה לעשות כדי שלא ינקו לי הזכויות? מי שעשו לו נס, בסדר? עשו לו נס. עכשיו, הוא לא רוצה שינקו לו את הזכויות שלו. מה דבר? מה יעשה? מה יעשה? הגמרא אומרת, יעקב אבינו עשו לו ניסים. עכשיו, הוא לא רצה שינקו לו מהזכויות שלו. זה פה, גמרא בשבת. אז מה הוא עשה? עמד והתקין להם מטבע. הוא עשה איזה תקנה לצורך הרבים. התקין להם מטבע. יש מאן דאמר, התקין להם, עשה להם בתי מרחצאות. בית מרחץ, שיהיה להם זה, להטיב איתם עם הבריות. בית מרחצאות. לא כולם יש להם בית מרחץ להתקלח. אז הוא היטיב עם הבריות. עשה להם מטבע, שיהיה להם מטבע סחר שיוכלו לקנות ולמכור ולחיות, ואנשים יוכלו להתפרנס בכבוד. ויש אומרים, שווקים עשה להם. יש כמה מה שעשה להם וכו'. איך שלא יהיה, הגמרא מסיקה, מי שעשו לו נס ורוצה שלא ינקו לו מהזכויות, מה יעשה? יעשה צורכי רבים. יטיב עם הרבים. ואז מה אומר לבורא עולם? בורא עולם, הצלת אותי? לא, הצלת אותם. הצלת אותי בשבילם, לא בשבילי.
הנה אני עושה בשביל צורכי רבים. אני עושה בשביל הרבים. נמצא שלא מנקים לי מהזכויות, כי זה בשביל הרבים. יש? כן, רב נחמן. הצדיק הזה שהיה בחוץ והסתכל, הוא שאל אותי, מה זה השאלה הזו? אני לא מבין את השאלה. השם ישמור עליך. היה נכנס, היה שומע את השאלה. עכשיו נתקדם, כי כבר עברנו את זה, צדיק. לא. השם ישמור עליך. העניין הוא שהוא, השפה הזו, השפה של הנוסח. לא. את הגמרא, הבאתי את הגמרא, איך שהגמרא. לא, מה שאנחנו מכירים? לא, כמו שמכירים. הקלשון של הגמרא לפעמים, מה היא? לפעמים יש קצת שינויים, אבל ארמית, עברית, שאדם ילמד קצת הגמרא וכו', או יקרא זוהר, או יקרא אונקולוס, שניים יקרא אחת תרגום, אז הוא יזכה ללמוד ולהבין ולדעת את השפה הארמית. מי שיקרא, שניים יקרא אחת תרגום, ככה אומר רבי יעקב יוסף, זיכרונו לברכה. אז הוא ידע את הארמית, כי זה הכל חוזר, כל הזמן. אתה חוזר על בעצם שניים יקרא, ועכשיו אחת תרגום. אתה קורא את התרגום, זה בארמית. אז אתה תלמד מהר תרגום. מה זה משיקרא? חייב לקרוא, שום בעלך. חייב לקרוא, אמת. מעריכים אמרו שנותיו. אמת. כל המשלים פרשיותיו עם הציבור מעריכים אמרו שנותיו. בעלייה לתורה קוראים לא לומדים עכשיו הרב. נכון, נכון. מה אנחנו לומדים עכשיו? גמרא מסכת קידושין בדף למתת עמוד ב'. גמרא מסכת קידושין. כן. למתת עמוד ב'. בסדר? ואמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקין. ומה למדנו גמרא? שאדם עושה ביר חמץ, שהוא עושה את הבדיקה הזאת. כן, שהוא עושה בדיקת חמץ, אז אם יש לו סלעים ואבנים, אומרת הגמרא שלא יבדוק שם. שמה יש נחשים ועקרבים. הגמרא מקשה, אבל שלוחי מצווה אינם ניזוקים. ואז הגמרא דנה עכשיו, אולי נפל לו פעם מפתח באמצע השנה, או נפל לו איזה מחט, איזה דיסקית, נפל לו משהו, אז עכשיו הוא לא יבוא לעשות רק את המצווה של ביור חמץ, לבוא לחפש את החמץ. הוא יגיד על הדרך, בוא נמצא את המפתח שנפל לי לפני 3 חודשים, או 4 חודשים, או 0.5 שנה. ואז נמצא שבזמן הזה הוא לא שליח מצווה, ואז הוא ינזק. זה תירוץ אחד. תירוץ שני, הגמרא אומרת, במקום שכיח הזקה כן ניזוק. לכן צריך מאוד להיזהר. אז אמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינם ניזוקים. הולך לעשות מצווה, אינו ניזוק מחמת הליכתו. ואיך ייתכן, כן, שלמדנו, הבן נפל, היה איזה מעשה, אבא שלו אמר לו לבן שלו, לך תביא לי את הגוזל. לך תעשה שילוח הקן ותביא לי את הגוזל. אז הוא עלה למעלה ונפל ומת. בשני המצוות האלו, עשה גם כיבוד הורים וגם שילוח הקן. בשני המצוות האלה, למה ניתב לך וערכת הימים. אז הגמרא אומרת, למה ניתב לך וערכת הימים בעולם שכולו טוב לנצח, שעל ידי המצוות האלו זוכים לזכות לנצח לחיי העולם הבא. ואני ראיתי בבן איש חי שאומר שאם נגזר על האדם לבוא בגלגול, ומצד שני הוא עשה מצוות כיבוד הורים ושילוח הקן, אז בורא עולם יעשה איתו חסד למעלה והוא לא ירד לעולם הזה, מי שיש לו זכות כיבוד הורים ושילוח הקן. לכן מאוד מאוד חשוב להיזהר בכיבוד הורים ושילוח הקן. מאוד ביותר. כי במצוות האלו אדם ינצל מגלגול. ואז יזכה להישאר שם, שיהיה למען ארך את הימים, כן? למען ניתב לך וארך את הימים. כי אם הוא חוזר בגלגול, אז הוא לא בעולם שכולו טוב למען ניתב לך וארך את הימים. אז הוא צריך להישאר שם, שיהיה לו אריכות ימים ושנים. יש? יש? כן, כבוד הרב. הן ולאו רפה בידי כתוב. הן ולאו, כן ולא, רפה בידי. למען ניתב לך וארך את הימים, לעולם שכולו טוב. מה מסביר הבן איש חי? ואז הבן איש חי מה מסביר? שהוא לא חוזר בגלגול, שיהיה לו טוב למעלה, כדי שיהיה אריכות ימים עד שתבוא גואל צדק, עד שיבוא משיח, שכולם תחיית המתים, אז יהיה לו אריכות ימים שם למעלה בעולם שכולו טוב. הוא לא יצטרך לבוא בגלגול לעולם הזה. לכן המצוות האלו של כיבוד הורים ושילוח הקן, יש בהם מעליותה, יש בהם מעלה מיוחדת, זה חידוש עצום של הבן איש חי הקדוש. יש? כן, אבל לפי מה שקראת לנו מקודם, ולפי מה שרשום בשחי, אוכל מפירותיהם בעולם הזה רשום. נכון, אוכל פירותיהם בעולם הזה. איך הוא מת? אבל מי אמר שמה שנאמר לנצח, שיזכה למען יאריכון ימיך, למען ניתב לך וארך את הימים, מי אמר שזה העולם הזה? זה לא העולם הזה. הוא יזכה לאכול פירותיהם בעולם הזה. אבל מי אמר שיזכה להאריך פה עד 120 שנה? כי רשום... לאו דווקא, לא, רשום אוכל פירותיהם. שיהיה לו פרנסה, יהיה לו נחת, יהיה לו שלווה, יהיה לו טוב, יהיה לו בריאות. יש? יהיה לו טוב, אבל מי אמר שזה, כן? לכן באה הגמרא ומחדדת את זה שאדם ידע את זה. לכן שילוח הקן, אחים יקרים, לא לפספס, השם ישמור אתכם. כיבוד הורים, כן? בעזרת השם ידבר גם לזכות, השם ישמור עליכם. אמן. ואמר רבי אלעזר, אמר רבי אלעזר, שלוחי מצווה אינן ניזוקין. לא בהליכתן ולא בחזרתן. לא בהליכתן ולא בחזרתן. אומרת הגמרא, סולם ראו אהבה. הסולם שהוא עלה עליו הילד ונפל, היה ראו. דקביע הזקה, אז אתה רואה שיש שם הזק, הסולם שבור ואתה עולה עליו, אתה מראש עולה במקום שיש הזק.
וכל אחד הגביע היזק עלה סמכין על הניסה. כל מקום שיש לנו היזק לא סומכים על הנס. דכתיב ויאמר שמואל, איך אלך? ושמע שאול והרגני. שמואל הקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תמשוך את מי? את דוד למלך. הוא אמר לו, איך אני אלך? אני אלך למשוך את דוד למלך, ושאול ישמע את זה, הוא מלך. הוא ישמע שאני באתי למשוך את דוד למלך, הוא יהרוג אותי. אבל אתה מה מפחד, שמואל? בורא עולם אומר לך, תמשוך את דוד למלך. מה אתה מפחד? ומה הוא לימד אותנו, שמואל? הלכה למעשה. שבמקום שיש סכנה, לא אומרים שלוחי מצווה אינם ניזוקים. איך אני אלך למשוך את דוד המלך וישמע שאול והרגני? אומר את זה לבורא עולם. מה בורא עולם יכול להגיד לו? אתה צודק, אבל אני שלחתי אותך, לך. אני שומר עליך, אדוני צילך על יד ימיניך. אל תדאג, אני אשמור עליך. אמר רב יוסף, אמר רב יוסף, אלמלא דרשי אחר להיקרא. אילו היה אחר הוא אלישע בן אבויה, דורש את הפסוק הזה. למה אני טב לך? כרבי יעקב ברברתה. בן ביתו, כן? של אחר. לא חטא, לא היה חוטא. למה הוא ראה את זה? הוא כפר. אלישע בן אבויה, הוא ראה את הילד, הוא עולה, בשליחות האבא. הוא לעשות שילוח הכן. אמר, זה גם יטב לך, גם כיבוד הורים. בשניהם הוא צריך להאריך ימים. איך הילד נפל ומת? הלך וכפר. אז אם היה שומע את הדרשה הזאת, של רבי יעקב ברברתה, לא חטא, לא היה יוצא לתרבות רעה. היו מסתדרים לו הדברים. אחר מה הביאו לתרבות רעה, איקה דאמרי וכו', ואיקה דאמרי לשני וכו'. טוב, זה הגמרא נכנס לעוד דבר וכו'. טוב, איך שלא יהיה, מה שרצינו להגיד, שהאדם יוצא לדרך, ייזהר מאוד לעשות צדקה. כשאתם יוצאים לדרך, תשימו מטבע לצדקה, ותגידו שאני אגיע למקום מסוים, אני גם אשים שם צדקה. וכשתגיעו למקום הזה, תשימו צדקה. וכשתחזרו מהמקום, תגידו שנחזור, נגיע, גם נשים צדקה. אז יהיה לך בהתחלה זכות של צדקה. ותגיד, אני הולך לשם, אני אשים צדקה. וכשאני חוזר משם, אני אשים צדקה. נמצא שאתה כל הזמן שליח מצווה. כמו אדם שנוסע לחול. זה חזק ביותר, אחים יקרים. שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אבל במקום שכח, זה כאדם לא יסמוך על הניס. שמה אין עושים לו נס, ואם עושים לו נס, מנקים לו מהזכויות. בסייעתא דשמיא. הרב, למסקנה, זה רק בעולם הבא? מה? שלוחי מצווה אינם ניזוקים, זה רק בעולם הבא? לא, גם פה, רק לא במקום שיש סכנה. אם זה מקום שיש סכנה, אז אדם לא יכניס את עצמו לסכנה. שמה אין עושים לו נס? הוא צריך כבר נס. יש סכנה, הוא צריך נס. אין סכנה, לא תיוולד שם סכנה. הוא עשה מצווה, הוא שליח מצווה, הוא ינצל. בעזרת השם נדבך. לכן חשוב מאוד שאדם יהיה שליח מצווה. כשאדם קם בבוקר, דבר ראשון מה עושה? מודה אני, ברכות השחר, תפילה, תפילין, בעזרת השם יתברך, עלינו לשבח, יושב לומד קצת, בעזרת השם עם התפילין, לא להוריד את התפילין. יישב ילמד, הבן ישחי אומר שמי שלומד עם התפילין, בשם הזוהר הקדוש, מי שלומד עם התפילין זוכה לנפש רוח ונשמה. אין אדם זוכה לנפש רוח ונשמה, אלא אם כן הוא לומד עם התפילין. מוישה, אתה לומד עם התפילין? חוק לישראל רק. רק, נו טוב מאוד, אז אתה נקרא לומד עם התפילין. משה לומד עם התפילין חוק לישראל, הלוואי. זה דבר גדול ואדיר. לפני שמוריד את התפילין, לומד חוק לישראל. אז רק, מאיר, אתה לומד עם התפילין? מה אתה לומד? כל הלימוד שלי. כמעט כל הלימוד. בלי נדר, אה? עם התפילין. מה אתה לומד? שלמה, אתה לומד עם תפילין? אני של רבן אותם, כמובן. אם יש רבן אותם, כן. ראה שלא למדת מתפילין. למה? רבן אותם אני רגע. כן, אבל אם אין רבן אותם, מה תעשה? תלמד במה שיש. זה טובה, שכן, באמת. חשוב. אתה מצד שהייתי חוק לישראל עושה עם רבן אותם. כן, ביותר, הבן ישחי כותב, ביותר עם רבן אותם. כאילו, ביקשתי מפלוני, אני עזר. כן, הרב עובדיה יכל לחלוק על הבן ישחי, כן. למה? כי הרב עובדיה לא מביא מעצמו. הרב עובדיה מביא מהשולחן ערוך. אז בעצם הרב עובדיה פעם התבטא ואמר, ואני ננס על גב ענק. אני עומד על הכתפיים של מרן השולחן ערוך. ועכשיו אני ננס על גב ענק, אז אני רואה יותר ממרן, כי אני יותר גבוה ממרן עכשיו. אני, אם אתה מאמין, אם אני אקח ילד קטן, אשים אותו על הכתפיים, הוא יראה יותר רחוק ממני, כי הוא יותר גבוה. כמה שאדם יותר גבוה, הוא יראה יותר רחוק. אז הרב עובדיה אומר, אני על הכתפיים של מרן. אז זה שאני מביא לפה ראיות ולפה ראיות, אני, בשמו של מרן, אני מביא ראיות ממרן. ולכן כן, בטח. כן, בעזרת השם יתברך. כן, בעזרת השם מאוד חשוב, מאוד חשוב העניין הזה. אשרי שירת אדוני במצוותיו חפץ מאוד. אז תשתדלו כולם ללמוד עם התפילין. לא להוריד את התפילין עד שלא תלמדו איתם קצת. קצת ללמוד איתם. ומי שמניח רבנו תם, רבי מאיר, יש לך רבנו תם בבית? אתה מניח רבנו תם? כל יום מניח רבנו תם. שרך, אתה מניח רבנו תם? רק כשאני אנסוי בעזרת השם. איפה זה כתוב?
בהלכה? איפה כתוב שרק אתה נשוי? זה לא תלוי בנשוי, זה תלוי אם הוא יכול לשמור על המחשבה. חמש דקות, הרב עובדיה למדתי את ההלכה הזאת, הוא אומר שנכון, עדיף שנשוי יניח אותם, אבל רווק שיכול לשמור על הקדושה ועל המחשבה, ויודע שהוא לא יערער בדברים לא טובים, אז יכול גם להניח בין אותם, אבל לכתחילה זה אדם נשוי שהוא המחשבה שלו. לא, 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 כן, שאדם נשוי אז יותר מיושב וכולי, אבל עכשיו מה, שאתה מניח תפילין רש"י, מה, אתה מערער איתם? לא. כמה זמן אתה איתם? שעה וחצי. יפה, אז חמש דקות רבנו תם, עשר דקות, לא יכול ללמוד איתם. ודאי שכן, למה אתה לא קונה רבנו תם? עזרת השם, תוציא תקנה. נזמין לך? תחיזו עליו, יש לך. יש, יש, צריך. אל תגיד באמת, באמת זה שבועה. אסור להגיד באמת. בלי נדר, לא אני בחובות. באמת, כשאדם אומר באמת, כאילו הוא נשבע. בלי נדר, לא אני בחובות. מה זאת אומרת? לא ישתנה, לא יעלה, לא ירד. אל תפחד. עכשיו לא עובד כבר חודש. אל תפחד. תוציא, תוציא, נסדר לך רבנו תם. אני אקבל משכורת. זאת השם, נחתוך לך משם. כן, מודעות, 2400. איבד החיוך. לא, למה? תמשיך חייך. פצפונים? פצפונים? אה, 9600? אמרת שזה שתיהם בשיעור שעבר. פצפונים 9600. שתיהם, גם תפילין ורבנו. כן, גם רש"י, גם רבנו תם, פצפונים. קודם כל נתחיל עם הפצפונים של רבנו תם. איזה חלום, זה איזה חלום, איזה חלום. חלום שהתגשם, אני אומר לכם, רש"י, רבנו תם. בדיון שבוע הבא, ונלך כולם לקנות פצפונים. אמן. אמן. איזה זכות, מה זה להניח רבנו תם עם רש"י על הראש, ביחד, להתפלל איתם, ללמוד איתם, הכל איתם. השתבח בו למוד איתם, תפילת 18, אדוני, ספתי תפתח פי גדילתך, להתפלל איתם הכל, מה זה אור עולם. היום שמענו בשיעור של שבת, שאחרי 120 שנה הקדוש ברוך הוא יגיד לאדם שהוא כל החיים לא יניח תפילין, והוא כל החיים יניח רש"י הכי מודרות בעולם. חייב להניח רבנו תם. בטח, לשיטת הזוהר הקדוש, מי שלא מניח רבנו תם, הוא כרכבתא דלמה נח תפילין, הוא נקרא אדם שלא מניח תפילין. שלא יעבדו עליכם. הזוהר הקדוש לרבי שמעון בר יוחאי, לא משנה, לא נשוי כן נשוי. עם המחשבה שלו, זה מה שאמרתי לך. המחשבה שלו, הוא יכול לשמור 10 דקות מחשבה טהורה? יכול? להגיד שמע ישראל ולהוריד? שמע ישראל ולהוריד, יכול? או ללמוד איתם קצת, אפשר? או רק שמע ישראל ולהוריד? לא משנה מה, העיקר שיעשה, נכון? יכול 10 דקות לשמור מחשבה? נו, אז למה שלא יעשה את זה? הבנת? מי שלא מניח רבנו תם, בריש גלי צא תפרסם לעולם. רבנו ארי הקדוש, הבן ישחי הקדוש, מרן החידה הקדוש, כן? גדולי העולם, הזוהר הקדוש, הוא נקרא לא מניח תפילין. כמה זמן אתה מניח תפילין? גם בזאת השם תוציא מהפוכתות. ארבע דירות. נכון, מה לא לפחד? להוציא לכבוד השם, לא לפחד. אז על מה? נשמע, מחר אדם מתחתן, לא יוציא? 50,000, 70,000, 80,000, לא יוציא? אז יוציא את הכמה שקלים האלה לרבנו תם, מה יש פחד? לא לפחד, להוציא, להוציא. הוא קנה לי את התפילין, דרך אגב, הוא אמר לי, תניח תפילין וקנה לי, אני אמרתי, תקנה. אז בזמנו, ברוך השם, היה תורם, היה לך תורם בזמנו. בסייעתא דשמיא. יש לנו שיעור בבית אצלו עם משה יסולין, זיכרונו לברכה, שאני מלמד אותם ככה איך להניח תפילין, איך לזה, על פי ההלכה ואת כל המחלוקות, ראשונים, אחרונים, משהו חזק, כן, זה ביוטיוב. שיעור אצל רבי מאיר אסולין, תפילין. ככה אפשר לראות את אושרי עומד לידי שם, זיכרונו לברכה, ואני מניח עליו את התפילין, מדגים עליו, עושה. כן, השתבח שם הולד, שם ינקום דמו, אין נקמות אדוני, אין נקמות הופיע. לא, לא קרה, אין שאלה. רופאים הרשעים רצחו אותו, בן 26, בלי חול, בלי מחלה, בלי כלום. הכניסו לו נוזלים לריאות, רצחו אותו, אדם בריא, בריא. שם ישמור ויציל. אם ככה, השם ירחם על עם ישראל, נכון. לכן לומדים תורה, נכון. הרב עובדיה אומר את זה. הרב עובדיה בכה ואומר את זה. בדרשות שלו ביזדים, מוקלט. בסייעתא דשמיא, הדרשות של הרב ביזדים. יש את זה על ספר, שחור על גבי לבן. מרן אמר, מי שיגיע לעולם הבא, יגידו לו איך לא הנחת רבנו תם, לא הנחת תפילין, נכנסת בספק לניר תפילין, הכרכבת דלמה הנח תפילין. זה שיטת הזוהר הקדוש, אני הבאתי את הזוהר הקדוש, לרבי שמעון בר יוחאי אדם לא מניח תפילין. מי שלא מניח תפילין רבנו תם, לרבי שמעון בר יוחאי הוא לא מניח תפילין. ולפי הפשט? לפי הפשט יש לו על מה שיסמור וכו', אבל מי יעזוב את רשבי, פשט, מה הפשט? מי יכול לאבד את רשבי בעולם הבא, תגיד לי. תגיד לי, ראש כל הצדיקים, אב בית הדין בעולמות העליונים. רבי שמעון בר יוחאי. אז זה הנחת תפילין עד עכשיו? לא הנחת תפילין עד עכשיו, לשיטת הזוהר הקדוש, דקרקפת דלמה נח תפילין. לכן צריך להניח תפילין, רבנו תם. איך לא ייקח לאדם? מי שיש לו אפשרות ויכולת, חייב. ומי שלא ייקח מהחבר, בינתיים אתה יכול לקחת מפה, משם, אתם באים לישיבה. יש לכם תפילין, רבנו תם בישיבה. אפשר להניח? הוא מוציא מהג'רה 3.5, תכין לו. זה ארבע. אני חייב, אתה... נשיגה, אתה צריך שלום. אני? יש אחים יקרים, לכן תזכרו את הבן ישחי,
ששני הסברות אמת, גם רשי, גם רבנו תם, ואדם מחויב להניח את שניהם, ובעניין של רווק נשוי, אמרתי לכם, זה תלוי במחשבה של האדם. ומישהו אמר לי, הרב, אני לא יכול, זה לא נכון בנו טעם, למה יש לו מחשבות זה? אמרתי לו, אז מה אתה עושה עם רשי? שתק. רשי שעה ומניח, מתפלל. אז אין לו מחשבות. רק ישים רבנו טעם, כבר קופצות עליו המחשבות. כולם חייבים לשים רבנו טעם. כולם. כך פסק רבנו עובדיה. כך פסק רבי נחמן מברסלב לחסידים שלו. רבי שני עוזן מלמילדי. בעל התניה הקדוש. סייעתא דשמיא, בן ישחי הקדוש, מרן החידה הקדוש. פל יועץ הקדוש. תתחיל למנות, רבנו אריה הקדוש. ואז יביאו לך כל מיני טענות, יגידו לך, תשמע, הגאון מבין נאמר, מי שרוצה לצאת ידי חובה צריך להניח 24 סברות. כי יש עוד סברות, אבל הן לא סברות להלכה למעשה. מי שמע עליהן בכלל, אפילו לא שמענו עליהן. איפה הזוהר אומר? מה אתה משווה את הסברות האלה כדי לתרץ את הזה שאתה לא מניח תפילין רבנו תם? וחוץ מזה, מה אתה גאון מבין לה, שלא רצה שיהיה לו ביטול תורה בין תפילין לתפילין? שתבח הבורא בכל העולמות. לכן זה לא תירוץ. רבי שמעון בר יוחאי מדבר על רבנו תם, הוא לא מדבר על סברה אחרת. אבל איפה הוא מדבר? הוא מדבר על רבנו תם, והוא אומר. הוא היה לפני 2,000 שנה, רבי שמעון. רבנו תם לפני כמה זמן היה? 800 פלוס. רבנו תם 750 שנה, אבל זה לא חשוב. אבל זה רק המחלוקות, זה לא של רבנו תם. לא הבנת מה אני שואל. זה לא רבנו תם הביא תפילין רבנו תם. יצא דיק נסתר. רבנו תם נחלק עם רשי, אבל לא שהוא עכשיו מפה התחילו להניח רבנו תם. לא. הרי מימות משה רבנו, בטח שכן. הבן ישחי כותב, מימות משה רבנו מניחים רבנו תם. רק מה שקרה בגלות, בכל מה שעברו עם ישראל. אבל הוא עוד לא נברא. מי לא נברא? רבנו תם. אבל זה מחלוקת על שמו של רבנו תם, זה לא אומר שלא היה תפילין רבנו תם. התפילין, הסברה הזאת הייתה קיימת מעולם, גם משה רבנו המניח שתיים. רשי ורבנו תם לפני שברא רבנו תם, רק הם קרויות על שמו של רבנו תם, בגלל המחלוקת עם רבנו תם ורשי. הבנת אז קוראים לזה רשי רבנו תם, אבל זה היה לפני רבנו תם. הבנתוס? יש? משה רבנו מניח שתיים בראש. כך כותב הבן איש חי. משה רבנו מניח שתי תפילין על הראש. שתי תפילין ביד. הבנת? עכשיו עד שאתה דן את זה. עכשיו דנים על זה, אבל להניח את שתיהם ביחד? לא להניח את שתיהם ביחד. הרב עובדיה לא כותב ככה וכו' וכו'. הרב עובדיה, כל העניין שלו, מי שידקדק בפסק של הרב עובדיה, כל הטענות של מרן, זה בגלל שבזמנם לא היו סופרים שיודעים לעשות את הפרשיות כמו שצריך, והיו מקפלים את הפרשיות, והאותיות היו נשברות בפנים, ולא יודעים לעשות את הריבוע. היום כל הטענות האלו בטלות ומבוטלות. אין טענה כזאת בכלל. הסופרים שלנו אומנים מושלמים. להניע, לעשות רבנו תם, ורשי פצפונים עושים את זה בשיא הידור. אז היום אין את הטענה הזאת בכלל. אבל אז למה לא להניח את שתיהם ביחד, ולמה להניח תפילים בדיעבד? הרי אתה צריך להיות בתפילת 18 עם שתיהם על הראש. אתה צריך להיות שתיים ביד, שתיים בראש, בתפילת 18. שאתה אומר גל ישראל, אדוני, כספתי תפתח, פי אגיד תלתך, יהיה לך שני זוגות ביד, ושני זוגות בראש, רשי ורבנו תם, ותתפלל איתם, ותעשה איתם את כל התפילה, ותענה יש מרבה, והכל, הכל מה שאתה עושה, הכל, הכל עם רשי ורבנו תם. אם לא, זה דיעבד. הכל הופך להיות בדיעבד. אני רואה. כי הזוהר הקדוש מזהיר אותנו להניח את שתיהם ביחד, והבן איש חי ורבנו ארי. כל האברכים מניחים אחרי ששחרר עלינו שלך. לא, לא כולם, לא כולם. רובם. לא כולם, לא כולם. לא כולם. אני רואה כל יום ממוצע. בסדר, יש כאלה שאלה. רגע, אחרי עלינו לשבח 5 דקות לשים את הרבנו אותם להגיד שבישראל זה לא טוב? זה בדיעבד. לא התפללת איתם עמידה. הרי אתה צריך להתפלל עם תפילין עמידה? התפללת רק עם רשי. מה? וצריך להניח גם עם רבנו תם להתפלל עמידה. למה? עם רשי צריך להתפלל עמידה? בטח. אתה לימדת אותנו שרשי... שחרית. אתה לימדת אותנו להניח את תפילין בבוקר להגיד את השמע ישראל. זה המיקר מצוות התפילין. רשי רבנו תם לעמוד איתם, להגיד שמע ישראל, לעמוד עמידה, אדוני שפתי תפתח וגדילתך, לסיים את כל תפילת העמידה עד עלינו משבח ואז להוריד. לכן אומרת הגמרא, כל המניח תפילין ומתעטף בציצית וקורא קריאת שמע ומתפלל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. על זה נאמר. ואני דקדקתי קצת. יש כאלה שירצו לחלוק, להגיד, לא, אתה זה מה שאתה אומר. תביאו ראיות, בלי באוויר, לחלוק באוויר. תביאו ראיות. אני מביא לכם את הגמרא. הגמרא אומרת, המדרש אומר, כל המניח תפילין ומתעטף בציצית, קורא קריאת שמע ומתפלל, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. עד כאן זה מובן? יפה מאוד. לשיטת הזוהר הקדוש, מי שמניח הקרשי הוא קרקפתא דלא מניח תפילין. אז הוא בכלל לא נכנס באלו שכל המניח תפילין מתעטף בציצית, אז מובטח לו שהוא בן העולם הבא, כי הוא רק ברשי. לשיטת הזוהר בכלל הוא לא מניח תפילין, כי הוא צריך את שתיהם, דתרווי הוא יצטרך יהיו.
אומר הזוהר, לתרביו הצטרחיו את שניהם צריך על הראש. לכן הגמרא במסכת מנחות, שני, יש מקום בראש להניח שני תפילין. לכן צריך מאוד להיזהר שאדם יחסוך, יחסוך, תשמעו להצעה שלי. בלי ויכוחים, בלי מחלוקות, בלי ויכוחים, תביא ראיות, ראיות, אני רוצה ראיות. רגע, שנייה, אין בעיה, אין בעיה. אני אומר רגע, רק נשלים את השורה. אני אומר רגע, נשלים את השורה. נשלים את השורה. כל מי שרוצה באמת לצאת ידי חובה ולזכות במה שאמרו חז"ל, שכל המניח תפילים, תתה בציצית וקורא קריאת שמע, מתפלל, מוחלין לו כל עוונותיו. אין אשל גיהינם שולטת בו, מובטח לו שהוא בן העולם הבא. ואם היו עוונותיו מחצה על מחצה והייתה לו מצוות תפילים ביניהם, מכריע לכף זכות. אז זה מדובר דווקא שמניח רש"י ורבנו תם, כי לשיטת רבי שמעון בר יוחאי הוא בכלל לא מניח תפילים. מי שלא מניח רבנו תם הוא הקרקפתא דלא מניח תפילים. והרב עובדיה כותב את זה, מביא את זה. אבל זה לא נפסק. אין, אין איזה. זה לא נפסק להלכה אצלנו. בכבוד? מה לא נפסק להלכה? לא נפסק, אז אני אגיד לך שתי דברים. שמה, בכבוד. קודם כל, ברוך השם, אנחנו 20 שנה עם תלמידי חכמים מופלגים בחוכמה ובירת שמיים ומתפללים הרבה גדולי ישראל. לא ראיתי שום תלמיד. רגע, הרב עובדיה אומר, ייזהר להניח רבנו תם. רגע, שאלה. שאלה, הרב עובדיה אומר. תלמידי חכמים מופלגים, גדולי ישראל פוסקים ודיינים, מתפללים עם התפילין של רש"י, אחרי זה מסיימים 5 דקות. אין בעיה, בדיעבד, מה זה בדיעבד? זה לא לכתחילה. הם עושים בדיעבד, תלמידי חכמים. זה לא לכתחילה, כי צריך להתפלל עם תפילין על הראש. נו, מתפללים עם רש"י, תלמידי חכמים מופלגים. רבנו תם איפה? מה זה משנה מופלגים, לא מופלגים? מה זה משנה? מה זה משנה? אז הם עושים בדיעבד? רגע, תבין משהו, אני מדבר לשיטת הבן איש חי, רבנו ארי והזוהר. אז זהו, לפי הרב עובדיה, הרב עובדיה אומר להניח אחד אחרי שני, למה? למה? תשאל את הרב עובדיה למה? תשאל אותו למה אבל, רבנו, הבן איש חי, רבנו ארי והזוהר, למה אחד אחרי שני? אז הבאתי לך את הטענות של הרב עובדיה, שהיום הן לא קיימות בכלל. שמה? שהתפילין, הפרשיות קטנות, וכשמקפלים אותם, נשברים האותיות. ואיך והסופרים, אתה יודע שזה... רגע, רגע, רגע. והסופרים לא יודעים לכתוב כתב קטן ממש, ולא יודעים לקבע אותם כמו שצריך, והם תפילין קטנות, ויש בזה הרבה תקלות. אני אומר לרב עובדיה, הקטן, טיפה סרוכה, אני אומר למרן, אני מניח תפילין כאלו 15 שנים, כמעט 15 שנים, אם לא יותר, בסייעתא דשמיא, ומעולם לא היה לי פסול בתפילין בלי עין הרע. לא בקיפול, לא באותיות, לא בקיבוע, אין טענות כאלה. מחילה מכבודו, אבל איך הרב יודע שזה הטענתו של הרב עובדיה? אני הקטן, תכלס, אם הרב עובדיה... איך הרב אבל יודע שזה טענתו של הרב עובדיה? זה הטענות, פתח את ההלכה ותראה. מה זה זה? אבל אני יכול לסמוך. מה, הוא שם? אני יכול לסמוך על הרב עובדיה? הוא שם אותם בכספת? אני יכול לסמוך. שנייה רגע. הוא שם אותם בכספת, הטענות שלו כתובות. הסופרים, האותיות נשברות, האותיות קטנות, התפילין קטנות, זה, זה, זה. לא מחזיק מעמד, נמחקות, טעויות, תקלות. הרב עובדיה, מחילה. אני הקטן. מחילה, ילמדנו רבנו, יביא את הדברים לפני מרן, 15 שנה אני מניח תפילין, אין פסול, ולא אני, כל עם ישראל בלי עין הרע, הרבה הרבה מעם ישראל, שמניחים פצפונים, אין שום בעיה עם התפילין. אז אין לנו את הטענות של מרן, אם הייתה לו טענה שהיא לא במציאות, ועולם הבא, לא יודע מה הייתה איזה סברה, הבנתי, תכלס, בשטח, המציאות, שאין את השאלות האלה. אז לפי מה הוא הגיע לרשום את זה? פעם, היו תקלות, קודם כל מרן מתי פסק את ההלכה הזאת? מתי פסקת? לפני 40-50 שנה. היום ההשתכללות, היום סופרים, השתבח הבורא בכל עולמות. היום אין את הטענה הזאת בכלל. כנראה שפעם כן היו את הטענות האלו, אבל עכשיו אם תשאל הראשון לציון, אבל הוא עכשיו הראשון לציון, ועדיין הוא פוסק ככה, הוא לא השתנה. אז הוא מחזיק, כמו שאבא אמר לפני וכולי, ומחילה, אלף מחילות, תורה וללמוד אני רוצה. אין את הטענות האלו. מה אתה טוען? שאותיות נשברות? בוא נפתח את התפילים. לא נשברות. מה אתה טוען? שהתפילים נפסלות? לא נפסלות. אז מה הטענה בכלל? למה שלא יעשה לך תחילה? למה שאני לא אניח כמו הבן איש חי, מרן החידה, רבנו ארי, הרמק הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי, למה שאני לא אניח ככה? למה שאני אניח בדיעבד? לשיטתם אתה לא מניח בכלל. בזמן תפילת 18, אין לך את כל השבח הזה של מוכנים לו כל עוונותיו, אין של גיהינם שולטת בו, מובטח לו שבין העולם הבא, כל זה מניח תפילין תתה בציצית, מניח תפילין, זה הדיוק. מניח תפילין, מי אמר שזה לא כמו שאמר רבי שמעון בר יוחאי? הרי רבי שמעון בר יוחאי אומר, אתה לא מניח תפילין. בתפילת 18. אתה מניח רק רש"י, אתה לא מניח רבנו תם. אבל צריך לשים את התפילין על הפדחת, ואם אתה שם את שתי הפצפונים, זה כבר עובר את הפדחת. לא עובר את הפדחת, ודאי שלא. איך שתי פצפונים וזה לא עובר? את המקום הרך, רופס זה נקרא, רופס. כן? לא פה על המצח. מפה, ממקום שנגמר צמיחת שיער, מתחיל מקום רופס, רופס של התינוק שהוא רך. זה המקום הזה, אומרת הגמרא, 8 סנטים, לא יותר מ-8 סנטים. כל זוג תפילין זה 4 סנטים. אם תיקח עכשיו את התפילין שלך, יש לך שם 8 סנטים. סבבה, אז 4 סנטים, 4 סנטים, אבל סנטים, זה צריך להיות סנטים. דיוק של הדיוק של הדיוק. אבל לא בעיה לדייק דיוק דיוק של הדיוק. ואיך אתה מדייק דיוק של הדיוק? אז אל תפחד מהדיוק, בוא תקנה רבנו תם ורש"י פצפונים לשמה. אתה מבין?
אם אדם היה נעצר, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 לעורך דין, אין בעיה, טקטיק סמים, מה קרה נשמה? למה? למה זה ככה? למה פחדים? על מה פחדים? רשי רבנו תם, אין יותר גדול מזה. מה אפשר לפחד? למה לפחד? השתבח הבורא בכל העולמות. למה יש לו כמה שקלים בצד? לא יקנה רבנו תם רשי? בורא עולם אומר, זה עליי. קנית, אני נותן לך את הכסף הזה, זה עליי. כל המצוות, מתישרי, התשרי חוץ מתישרי. אומרת הגמרא, מתישרי, ראש השנה. עד ראש השנה, חוץ מתישרי. מניח רשי רבנו תם. איזה תענוג, וגם רגע שנייה, סטנה, נשמה, שאלה הזאת שלא תעצור, תראי איתך, בניתי עכשיו רשי מהודר ב-5,000, מה אני אעשה איתם? רשי מהודר 5,000? לא קנית 5,000, תגיד לי, מי זה, מי, מי, מי? לא, עם התיק, ועם ה... אל תגיד מי, עם התיק, ועם הציצית, ועם הפרוח... מה זה 5,000 תפילין? איפה יש 5,000 תפילין? משהו מאוד מאוד מוזר. הפצפונים שזה דבר נדיר. אז לא, אני שואל, אז הוא עלה 1,000 שקל, מה אני עושה עם התפילין של רשי? 1,500 ביצים. מוכר אותם למישהו, אתה רוצה לגנות ממנו את התפילין האלו? נעשה לו ב-2,000. עשה לו ב-2,000. הצדיק, רובל מוכן, הוא ילך עיקר ואז הוא נותן לו את רשי שלו. לא, לא, שאתה לא רואה. בסייעתא דשמיא. עוד משהו, יהודי יקר ביקש, יש לו בר מצווה לבן, מישהו יהודי יקר מקורות, כשהוא עושה בר מצווה לבן, הוא רוצה לקנות תפילין, משלם לו מה שצריך. יפה, ברוך השם, בעזרת השם. שאלה עכשיו, שאלה. תפילין רשי. אם אני עכשיו מניח תפילין של רשי, וגומר את המידה, מוריד, מחליף, ועושה חזרה, זה נקרא שעשיתי ביחד? לא. למה לא? כי עשית חזרה. למה לא? כי חזרה... נכון, ככה הרבה עושים. כולם עושים את זה, נכון, הרבה עושים את זה, באמת. זה נחשב לעבידה. יש כאלה מניחים בחזרה, אם אתם כבר מדברים על זה. לא. בזמן ששליח ציבור חוזר, הם מניחים רבנו תם. לא. יש כאלו תשים את התפילה כדי להספיק, לפני שהחזרה אני אתחיל. תשים את התפילה, ואז הם עושים אותה מהר. בניחותה, עושה את זה בניחותה, לפני שהרם, אז מעלה עליו הכתוב, כאילו, הבנת? כאילו, אין לה לברוח. וכל מי שירצה לחלוק עליי, הוא לא חולק עליי. הוא חולק על הבן ישחל, רבנו אריאל, רבי שמעון בר יוחאי. יאללה, צא, תלמד. מה, שמחליט את זה? לכו תחלקו עליהם, לא עליי. נשים כתבו לי, והם באורות. מי אתם חולקים? עליי? על הבן ישחל, על רבי מרן החידה, על הרמק הקדוש, על הזוהר, על רבי שמעון בר יוחאי. מי אתם חולקים? אם אתם מודים על האמת, לשיטתם, אתם לא מניחים תפילין. לפחות זה. יש כאלה גם לא מניחים בכלל. לא אחד אחרי שני, לא מניחים בכלל רבנו תם. מביאים לך כל מיני סברות, מתחילים לפלפל איתך. הגיעו למעלה, לבית דין של מעלה, השתבח הבורא, יפלפלו איתם. שימו להם הרבה פלפל חריף על הראש. שימו להם. מה זה האמת? מה זה חס וחלילה? חס וגלילה נשמה. אין משחקים. האדם ייפטר מן העולם. למה לא קנית רבנו תם? למה האדם לא קנה רבנו תם? מה יגיד? איזה תירוץ? לא היה לי כסף? מה יגיד? אתה יודע איזה עולם זה? אני נתתי את כל חיי לתפילין האלו. מה זה הרבנו תם רשי שהבנתי שיש דבר כזה שלמדתי את הבן ישחי, למדתי רבנו ארי, למדתי את הזוהר הקדוש? מה זה? ישר טלפונים, תלווה לי, תיתן, זה, תעזור, אתה יכול, מה שאתה... תלווה, טק, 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 10,900, שתבח שמו בורא עולם, באותו יום, בסייעתא דשמיא. נלו ינום ולא ישן. מי יכול לראות את הזוהר הזה? אני שמעתי כל החיים פוסקים שאומרים נו, והרב עובדיה יכול... שנשוי, מה אומר הרב עובדיה? והרב עובדיה יכול לחלוק על הזוהר הקדוש. אבל הרב עובדיה לא רושם בהלכה, עדיף שנשוי. הרבי שמעון בר יוחאי, הרב עובדיה אומר, ייזהר להניח, הוא גם לא חולק. כן, אבל עדיף שנשוי. הוא לא הביא את זה בתורת עכשיו חיוב, שאם לא... הוא אומר, אם אתה לא מניח, אתה נכנס בספק הפקדה ללמה אנחנו תפילים. הוא אומר את זה, הרב עובדיה. הרב עובדיה אומר, אתה נכנס בספק. אני אומר, יותר מזה, אני הקטן, בשם רבנו ארי, בשם הבן ישחי, מרן החידה, הזוהר הקדוש, אתה לא מניח תפילים. לא נכנס בספק, כי הזוהר אומר, אתה חייב את שתיהם, ואם אתה לא מניח אחד מהם, אתה לא מניח תפילים. כי כל הייחוד העליון, רשי כנגד וווקה, רבנו תם יוטקה, זה יוטקה וווקה, נשלם שם הוויה, להניח תפקה את שתיהם ביחד, והבן ישחי כותב, ותיזהר לא לשנות. ככה אומר הבן ישחי, תיזהר לא לשנות. כי הדברים עומדים ברומו של עולם. וזה תיקון פגם הברית, שם כדוגמתו. תבין, להניח רשי ביד, רשי ורבנו תם, במוח שלך, שיתקן לך שם את המרק, השתבח הבורא בכל העולמות. כן, בכולנו, מה זה שלי? לכולנו. כל אחד מה שיש לו בראש, את התיקונים, מי לא זה?
אלף תעניות לא ישבו לפעם אחת של רש"י ורבנו תם. אלף תעניות. אני שאלתי שאלה ואתה... אלף תעניות. אבל אני שמעתי שעדיף שיהיה נשוי. האם זה נכון או לא נכון? עדיף שיהיה נשוי, תלוי במחשבה. לא. כל העניין של נשוי לא נשוי, תלוי במחשבה. אם במציאות, אני מניח רש"י שעה, שעה וחצי, כמו שאמרת, אין לי מחשבות, הכל בסדר. אז למה לא יניח רבנו תם? מה הבעיה? אז למה הם אומרים עדיף שיהיה נשוי? עדיף, כי המחשבה היא תאורה. אבל עכשיו במציאות אני ברוך השם, אני הכל בסדר, אני שומר על המחשבה, הכל בסדר, אין לי בעיה. ואם יש לך בעיה, גם את רש"י אסור לך להניח, אם אתה שואל כבר, רק לקרוא קריאת שמע ולהוריד אותם. אז אותו הדבר, רבנו תם, אדם ימצא להם 15 דקות, יניח וכו'. אבל כל זה מדובר למי שאין לו מחשבה. הכוונה, המחשבה שלו לא טובה, אין לו מחשבה טובה. אז נכנס השאלות והבעיות. אבל אדם מניח תפילין, ברוך השם. בבית כנסת, תפילה, שעה, שעה וחצי. כל מי שיש לו טיקטוק ואינסטגרם, הוא בבעיה עם תפילין. תשמע, אפילו אם יש לו מחשבות זרות ופסולות ואסורות, הוא חייב להניח רש"י. חייב להניח רש"י, לצאת, מה שנקרא, בדוח הגדול, ולהוריד אותה מהר. הוא קורא קריאת שמע ומוריד אותה מהר. זה האמת. מחילה, רבנו, תורה היא וללמוד על... תורה, בטח, תגדיל. יגדיל תורה ויאדיר. בלי שמות, חס ושלום. שימשתי מקובל אלוקי 4 שנים, והוא היה בשחית, מניח רש"י. אין לו ויראי, אמרו. רגע, מחילה, הוא לא סוגע את השאלה. מקובל, אלוקי מקובל. צדיק יסוד. אז מה אם הוא מקובל? יותר גדול מהבן איש חי? אבל לא שמעת מה אני אומר. יותר גדול מהבן איש חי. אין בעיה, בכבוד. הוא היה מניח בשחית הרש"י. רוצה להביא ויראי ממנו. אז אני מביא את זה. אתה רוצה להביא ראיה ממנו? נו. מי הוא בכלל? נשמע, אבל לא סיימתי את הראיה. מחילה. הוא התפלל שחרית עם הרש"י, עם כל התלמידים, עם כולם, שמה שלו מקובל צדיק יסוד. כן, מקובל צדיק יסוד. ומנחה היה מתפלל 18 עם הרבנו תם. איזה יופי. נו. איזה המצאה. כל יום, ככה, במנחה 18. אז אנחנו לא ממציאים הלכות, יש לנו את גדולי הדור, מחילה מכבודך, יש לנו את רבנו הארי. אבל אמרת שצריך להתפלל 18 עם התפילין. עם שימושה רבה. יש שימושה רבה לאלה. שימושה רבה. לאט לאט אני אקריא לך אותם, בואו נסיים רק עם רבנו תם קודם כל. שימושה רבה לא חייב, שלא נתחיל להתבלבל, בגלל זה לא העליתי את זה. אתה אומר לי במנחה, הוא הניח תפילין, מקובל, וזה הניח רבנו תם. מה זה כל המצאות האלה? לא, התפלל 18. רבנו הארי זיר בבוקר, רש"י רבנו תם. במנחה, שימושה רבה. מי שרוצה, אשריך. זה חסידות, חזק וברוך. רש"י רבנו תם לשיטת הזוהר, זה לא חסידות, זה עיקר הדין לזוהר הקדוש. לכן הבן איש חי אומר, ותיזהר לא לשנות. כי בעולמות העליונים זה יהיה מאבד טובה הרבה. מאבד טובה הרבה. ואין בזה יוהרה. למה אין בזה יוהרה? כי כבר מלא מניחים. זה מחלוקת במרן לבין הבן איש חי. מה זה? מחלוקת בין הרב עובדיה לבן איש חי. הרב עובדיה אפשר לסמוך עליו. אבל הסברתי לך מה הטענות של הרב עובדיה. ואין טענה בכלל. אין, הפרחנו את כל הטענות של מרן. הפרחנו את הטענות של הרב עובדיה, אין טענה, מה אתה רוצה, מה? הרב עובדיה אמר איזה טענה שהיא לא במציאות? במציאות, הנה עומדים במציאות, אז מה? אז אין טענות, מה נכון? רש"י ורבנו תם, לצאת לזוהר, לצאת לרבנו ארי, לצאת לבן איש חי וכו'. מה יש בעניין של שימושה רבה? פגז, מה זה? צצת אטום. מה יש בעניין של שימושה רבה? ארבע בתים, ארבע מכוניות. כן, די. הרב, מה יש של שימושה רבה? כן, רבי מאיר, בלי עין הרע תגיד, השם יוסיף עליך מיליונים פעמים אמן ועלינו אמן. להגדיל תורו לאדירה. מה העניין של שימושה רבה? זה נקרא אצבעיים על אצבעיים, זה עולה שיטת רש"י ורבנו תם ביחד, וזה שימושה רבה. שימושה רבה זה רש"י גדולות. רש"י גדולות, 4 על 4 זה נקרא. 4 על 4, אתה מניח אותם על הראש, כמו חבדניקים, ראית חבדניקים איך מניחים? שנייה רגע צדיק, ראית? רגע, אמרת שזה רש"י ורבנו תם ביחד עכשיו. אמר רבנו הארי מפורש, שימושה רבה יעלה לך למנחה ולא לשחית לרש"י במקום רש"י ורבנו תם ותניח את זה. מה צדיק? אם אני מניח שימושה רבה בשחית, אם הנחתי תפילין, כן, הנחת שחית. הנחת רש"י, סליחה. הבנת? מי שהניח תפילין של חב"ד, דרך אגב, אם נגענו בתפילין, תשמעו חידוש של הפנים. מי שמניח תפילין של אחינו אשכנזים, הוא לא הניח תפילין. יש בזה מחלוקת גדולה בפוסקים. ולנו לספרדים אסור להניח תפילין של אחינו אשכנזים. כי יש להם שיטה אחרת בכתיבה, פתוחות, סתומות, בעניין של הפרשיות, והתז עשה איזה יישוב בין הרמב״ם לראש. עשה איזה יישוב, והיישוב הזה לנו פסול לשולחן ערוך. אז מי שמניח תפילין לא של חב"ד, חב"ד הם טובות, הוא מניח לפי חב"ד, הם לפי מרן לשולחן ערוך. הם נשארו כמו הספרדים החב"דניקים. אבל אחינו אשכנזים, הסדר שלהם הוא שונה. לכן תראו בשו"ת יחווה דעת, סימן דג, חלק ד', סימן ג', כן, זה סימן, תעשה לך סימנה, חלק ד',
סימן ג' בשוט יחווה דעת. תראה הרב עובדיה, רק שאני לא מתבלבל שם, שזה לא גד. זה עוד דג או גד. אני זוכר דג. אם אדם לא ימצא בדג, יחפש גד. בעזרת השם יתברך, אבל זה דג, לעניות דעתי. כמו שאני זוכר, אם זכרוני לא מטעה אותי, בסייעת הדשמיה, חלק ד', שוט יחווה דעת, סימן ג', תפתח תראה רבנו עובדיה כותב, מי שמניח תפילין של אחינו אשכנזים, הוא מניח תפילין... לא מניח. פסולות. רק אם אין תפילין, קודם כל הוא מניח שלא יברך עליהם, כי אם אין לו, וזה הדוחק נמצא בבית האסורים, וזה התפילין שיש לו, לא עלינו, לא עליכם, אז יניח אותם בלי ברכה, לפחות לשיטה שאומרת שעדיף אחסן מבלש, מה שנקרא. כן, אחסן מבלש, השם יעזור, עדיף מכלום, כן? אבל לא יברך עליהם. אבל למה היום, עם כל השכלול וכל מה 2022 אנחנו בזה, לא, הסופרים לא אוספים, תפילין של רבנו תם ורשי ביחד, ואז במקום פצפון ועוד פצפון ושתי תפילין והניח. למה לא לעשות תפילין ביחד? אסור, זה בל תוסיף, אתה לא יכול להכניס לפרשייה אחת את כל הפרשיות. את שניהם להכניס לפרשייה אחת. לא, לעשות שני בתים. שני בתים, אז עשינו שני בתים, זה מה שאמרתי, שתי בתים. מחוברים. לא, אסור, בל תוסיף, אסור. זה אסור לעשות את זה. דווקא את הסברה הזאת, הסברה הזאת, את שניהם עושים ביחד. חייב שיהיו נפרדים, הלכה למוישה מסיני, משה רבנו הניח רשי ורבנו תם, כך יעידה בן איש חי בשם הזוהר הקדוש. שני זוגות. מי שהולך לפי הקבלה? לא משנה, אנחנו ספרדים, קיבלנו את הזוהר. איך היה משה רבנו פצפונים? קיבלנו את הזוהר הקדוש. שמעת מה אמר? מי שלא הולך לפי הקבלה, זה לא משנה, כי מרן אומר, כל ירא שמיים ייזהר, כל ירא שמיים להניח. תראה בסימן למד ד' בשולחן ערוך. אבל איך היה למשה רבנו פצפונים? מרן כותב שיזהר כל אדם ירא שמיים להניח רשי ורבנו תם. אז איך האדם יכול להוציא את עצמו מכלל ירא שמיים? ושיטת מרן זה להניח אותם ביחד, דרך אגב, מרן רבי יוסף קארו, להניח את שתיהם ביחד. הבנת? רק תכוון שאחד מהם אמת, אחד לא אמת, וכו' לזה המחלוקת אחרת. אתה מבין, יש לו בית, הוא לא קונה... שיטת הזוהר הקדוש, זה להניח את שתיהם ושתיהם אמת. יש? לכן מי שלא מניח רבנו תם בכלל, הוא הקפטה דלה מלך תפילין. ומי שמניח ולא מניח את שתיהם ביחד, אז הוא נכנס בספק על מה שנאמר, כל המניח תפילין מטאטא בציצית וקורא קריאת שמע מתפלל, מובטח לו שבן העולם הבא, ואין אשל גינם שולטת בו, ומוכלים לו כל אמונותיו. הוא נכנס בספק הזה אם הוא בכלל כלול בפנים. כשיטת הזוהר הוא לא מניח. אבל בכלל הרב זה קצת קשה. אין בעיה, רגע, תן לו רגע שנייה לפני שזה קשה. אם אתה לספרדים, זה בלי לשאול אותך, אתה חווה איך לפי הקבלה, אז... ספרדים הולכים לפי הזוהר הקדוש. למה אתה מגלגל שבע? למה? למה האמא שלך אוכלת, הולכת עם כיסוי ראש בבית? למה? לא אוכל כמו אשכנזים. הבנת? למה? הספרדים נוהגים גם בבית עם כיסוי ראש. למה אנחנו כורכים שבע? זה הזוהר. תקשור פה, תקשור פה, ותוריד ישר לאצבע. למה לגלגל שבע? זה גם הזוהר הקדוש. ויש הרבה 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 מנהגים שאנחנו נוהגים על פי הזוהר. אנחנו הספרדים קיבלנו דברי הזוהר הקדוש. יש? הרב סתם שאין הרב, כאילו... תוך שם, אתה צי ישר את הבת, מה? בלי איזה... כן. הרב, אז אם ככה, אז אני נכנס לבעיה לפי הריזם. בסדר, אבל הוא גם מודה שאתה מטאטא בציצית, העיקר שלא שאתה לא מקיים את המצווה, הבנת? הפחד שלנו פה שאולי אדם לא מקיים את המצווה. אדם לא מקיים מצווה תפילין. זה הפחד. עכשיו מי שהבנו שזה מחלוקת וזה הפשט והזוהר וכו', שיטת הזוהר, אני הבאתי את שיטת הזוהר של הזוהר הקדוש, אתה לא מניח תפילין אח שלי יקר, תצעק עד לשמיים, תגיד בא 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 בא, תביא את הזה ותביא את זה. אז הנה הרב עובדיה אביך, אתה נכנס בספק הקפטה דלה מנח תפילין, הרב עובדיה כותב את זה. אתה נכנס בספק הקפטה דלה מנח תפילין, קרקפת. הוא בעצמו אומר תניח אחרי זה, אם אתה... לא, אבל הוא אומר להניח רבנו תם, לא שהוא לא אומר, רק הוא אומר תניח אחד אחרי שני. זה עוד מחלוקת, אחד אחרי שני, עוד שתיהם ביחד, זה עוד דבר, אבל לא להניח בכלל רבנו תם. זה זקה, אמבולנס. לא, לא. אתה מבין לנו. אנחנו מוצאים מהג'ארה. יש לך מיליארדים, אתה עליי. אמן, אז לכן, כולם יזכו, מי שפה בעזרת השם רוצה באמת, דברי הזוהר רבי שמעון בר יוחאי, יזכה בעזרת השם, ואין בזה משום יוהרה, פוק חזה עם הדבר, תראה כולם מניחים, וגם שני זוגות, ילדים מניחים שני זוגות, בלי עין הרע. בן פורת יוסף, זה כבר התפשט, התפשט המנהג, בלי עין הרע, וברוך השם. לא ראית את בן איש חי שלי הקטן, מניח שניים, בלי עין הרע בן פורת יוסף. שתבח הבורא, גם רשי, גם רבנו תם. סייעתא דשמיא, גם תראו אותם מניחים רשי רבנו תם, מלא מלא, תבוא במוסייף, תבוא תראה מתפללים, ילדים תראה ילדים, רשי רבנו תם, מלא מלא מלא, בלי עין הרע. זה דברי הבן איש חי, זה דברי מרן החידה, זה דברי רבי שמעון בר יוחאי. יאללה, צא, תגיד עכשיו, אז זה דיעבד, דיעבד, זה לא דיעבד, נשמה, שיטתם לא מניח תפילין. לא, לא. ותרוויו, הצטרחיו. איך?
איזה לשון. לא השכחת הלשון הזה עד יום מותי. תתרוויו, תצטרחיו. שניהם צריך, שניהם אמת. רש"י ורבנו תם. לכן ייזהר האדם להניח גם רש"י וגם רבנו תם. יש רבי מאיר? יש? אז אתה מניח תפילין? מי? קנס זה מצווה הכי גדולה בעולם יחזירו. אז אתה מקבל על עצמך? אתה מקבל על עצמך? מה זה קנס? הוא אומר שזה קנס. איזה קנס, הלוואי עלינו קנסות כאלו, דברים טובים. זה בורא עולם, בורא עולם אומר, אני משלם, אתה יודע את זה? מתשרי התשרי, חוץ מתשרי. מראש השנה עד ראש השנה, חוץ מתשרי. מה זה תשרי תלמוד תורה, שבת, ראש חודש יום טוב. אז אומר זה, בסייעתא דשמיא, מאירי, הרשב"א וכולי, ראשונים שם על הגמרא הזאת, שזה לאו דווקא תלמוד תורה, שבת, ראש חודש יום טוב. אלא זה גם בכל מצוות, בכל המצוות, ברור להם אומר, אני, תקחו עליי, לבוא עליי, ואני פורע. עליי תעשו את המצוות ואני משלם את זה. אז דבר גדול ואדיר, בסייעתא דשמיא. מה המחיר של רש"י ורבינו תם ביחד? זה 4,600 כל זוג. כל ההידורים, כל ההידורים. כל ההידורים. מקובעות, פרודות, רצועות שחור, שני צדדים, כל ההידורים, כל ההידורים. בסייעתא דשמיא. וסייעתא דשמיא חזק, 9,600, שני הזוגות האלו, אבל זה גן עדן בעולם. אפשר לפרוס בתשלומים? זה חלום, אפשר לפרוס בתשלומים, כן. אבל באשראי, לא בזה צ'קים, כי חזרו להם צ'קים, נתנו זה כמה פעמים מישהו עשה תיקונים. הוא כבר לא נותן את זה, לא נותן את זה בזה. אשראי, לחלק את זה כל חודש 1,000, בבקשה. מה זה? בשנה אתה משלם אותם, פרוס לך על שנה. יש לך רש"י ורבנו תם. סייעתא דשמיא. הבנת את עולת? לא צריך עם האשראי, אתה יכול לתת מזומן, אתה ברור. די, אל תגיד בחיי. יש, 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 די, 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 שלא תצטרך להוציא על דברים אחרים, די, די. די, די, די. כן, כן, אפליקציה. לא בבנק, בזולה, בסייעתא דשמיא. בסייעתא דשמיא, הכל טוב. יגדיל תורה ויאדיר. לידור אמר, הוא שם לך 5. הנה, עושה לך גמר 5. גמר 5. ואת חינם? לא, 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 אתה תחזיר אותם. גמר 5, יש גמר 5? יחזיר כל חודש 1,000 על פיה. יאללה, נו, תעשו אחד השני גמר. באמת. שרוד רבי שמעון בר יוחאי. נקיים את דבריו. בעזרת השם, אמן, יהי רצון. יהי רצון. יהי רצון מלפניך, אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו. יהי רצון שתתמלא עלינו ברחמים. והתבטלו מעלינו כל הגזרות הקשות והרעות. תגזור עלינו גזרות טובות. רפואה של מה? רפואת הנפש. רפואת הגוף. אמן ואמן. טוב, רבותיי, אמרנו, דיברנו על התיקונים. ניתן את זה גם 2-3 דקות בעזרת השם לפחות. רבי שלמה, סולימן, סולימן. תקשיב ותקשיב לי טוב. אנחנו בשובבים עדיין בעיצומם של ימי השובבים. בעזרת השם יתברך. חשוב מאוד שאדם ינצל את הזמן. לא לאבד אותם. אם זה צום, אם זה תפילות, ואם זה מקווה, אם זה פדיון של הצדקה. מה שצריך בעזרת השם יתברך, שאדם יבדה נפשו רוחו ונשמתו. זה הזמן לתקן, לתקן את היסוד, את כל הדברים שאדם קלקל בעבר, לא עלינו לא עליכם. שאדם יעשה תיקון לעוון הנידה, לא עלינו לא עליכם. לית מסעבות הדעלמא כעוון הנידה. אין תומה בעולם כתומת הנידה. שהיא קורטת את חיי העולם הבא של האדם. לא עלינו לא עליכם. אלישע בנידה תומתה לא תקרב, אחרי תקראת הנפש האם מהמאה. בר מינן, תומת הנידה היא קשה מאוד, רחמנא ליצלן. קשה מאוד, קשה מאוד, והוא רחום מכפר עוון. הוא רחום מכפר עוון. לכן אדם יתקן את עוון הנידה, משהו נכשל שנים, הייתה לו חברה, הייתה לו עבירה, כל מיני כאלו שחי ולא נזהר, ואשתו לא ידעה את ההלכות, ולא נזהרו בזה. ייזהר מאוד, מזהיר הבן ישחי הקדוש בשם רבנו ארי, בשם הזוהר הקדוש. ייזהר מאוד לעשות תיקון הזה שלא יהיו ילדים חולים, שלא יהיו אסונות, שלא יהיו בעיות בפרנסה, שלא ייתפס בחבלי משיח. ואותו דבר על עוון זרעת ותלה, אדם יעשה תיקון גם לעוון זרעת ותלה, גם לעוון הפלה, אשת איש, גויה, בר מינן, שלא יישאר סגור במזל שלו, שיזכה לפתוח את השערים בעולמות העליונים, וגם בעולם הזה צריך לתקן את זה. ומה שאדם נכשל, נכשלת עם גויה, זה היה 5 שנים הרב, לפני 5 שנים, 7 שנים, 10 שנים הרב, מה צריך לעשות תיקון? אמת, אין חוק התיישנות בשמיים. זה אין חוק התיישנות, זה לא מתיישן, זה עדיין הפרוטוקול קיים, עדיין יש כתרוג עליו, יש חס ושלום תביעה עליו בשמיים. אדם יתקן את זה, יעשה את זה שלא יהיה לו למונע, חס ושלום.
לנצל את הימים האלו, לא לאבד את הימים האלו, בין איש בין אישה, אישה שנכשלה בין עידה, אישה שנכשלה בארון זרל ותלה ברמינן, אלת תמונות, רחמנה ליצלה, נכשלה עם גוי, אשת איש, לא עלינו לא עליכם, מפלה ברמינן, מפלה זה אבון רצח, זה חמור מאוד, כל מי שיש לו יד בזה, חייב לתקן, חייב לעשות תיקון, זה 10 אברכים שיושבים ולומדים כל הלילה, מתפללים על התינוק הזה, על הנשמה הזאת, שתהיה מנוחת העדן, שיהיה לה מנוחה, שלא תהיה תקועה בכף הקלע, בכל מיני מקומות, רחמנה ליצלן, שלא תקטרג על האדם. לכן, אחים יקרים, אדם צריך מאוד מאוד להתחזק בדבר הזה, בלי נדר, השבוע הזה אנחנו נעשה שיעורים קצת, נתפוס אשת איש, נפרק מה זה אשת איש, נתפוס גויה, נפרק מה זה גויה, זאת אומרת, הפלה, מה זה הפלה, ככה נפרק, בעזרת השם, בלי נדר, בלי נדר, בעזרת השם יתברך, בורא עולם ייתן לנו את הפנאי ואת הזמן ואת הסייעתא דשמיא, ונזכה להכין שיעורים ככה בעניין הזה, שאדם יבין איפה הוא נפל, ומי שנפל חייב לתקן, ואם לא יתקן, יתקנו אותו משמיים, ואם יתקנו אותו משמיים, אז הוא יפקע הרבה, לא עלינו, לא עליכם, ויצטרך לעבור הרבה דינים מאוד קשים. חס ושלום, חס ושלום שם יצילנו לעולם, אמן. גם מובן, גם לתקן את המידות, נעשה שיעורים גם על מידות, בעזרת השם יתברך. לגבי תפילין, כל מי שרצה בעזרת השם לזכות לתפילין רש"י רבנו תם, בעזרת השם יכתוב את הטלפון, ואנחנו בעזרת השם יעבירו אלינו, ובעזרת השם יתברך יהיו לו תפילין רש"י ורבנו תם. אני אישית מגיע לבד לבית, מלמד אותו איך מניחים את רש"י ורבנו תם. מניח, לא מביא לו אותם, זורק לו אותם על הראש. מוציא את התפילין, מודד לו בראש, עושה לו את הקשירה, מסדר לו את זה על השריר, איך מניחים, מלמד אותו פעם ראשונה, פעם שנייה, פעם שלישית, עד שהוא אומר לי, הרב, אני הבנתי, תודה רבה. לך צדיק, לך תשחה בים הגדול, בעולם הזה, בכל ענייני העולם הזה, ויהיה לך סייעתא דשמיא הגדולה, שזה הסטיל, זה הסטיל בעולם הזה, רש"י ורבנו תם. זה ישמור על האדם, ישמור על הנשמה, גם בעלמדן, גם בעלמדעתה. זה זכות גדולה ואדירה, אני אומר לכם, אל תפספסו את הזכות הזאת. זה אחד בחיים, פעם אחת בחיים קונים תפילין. פעם אחת, אז מה זה משנה? 3,000 או 4,000? כן, פעם אחת אדם קונה תפילין, שני זוגות, רש"י רבנו תם, ישמור עליהם. תיזהרו לו לשים את התפילין בשמש, לא בגשם, כן, שלא יערסו, לשמור עליהם כמו שצריך בעזרת השם יתברך. שאם אדם עובד ולוקח את התפילין איתו באוטו, שלא ייקח איתם ככה באוטו, זרוקות באוטו, למה זה חם, כל יום חם אש, וזה ממיס את הדיו, וזה עושה בעיות ותקלות, ופוסל את התפילין. לכן יש ציידנית, יש ציידנית עם כסף, מעטפת כזאת של כסף, נגד שמש, נגד חום וכולי, שמים את התפילין ככה בציידנית, לוקחים את זה באוטו, בצורה כזאת שהתפילין לא ייפסלו. וכל מי שמניח תפילין, תבינו מה זה, נצל מהנחש, כן? נכון רבינו? אם אנחנו בסייעתא דשמיא מניחים תפילין, תיקח בסייעתא דשמיא, הבן איש חי מסביר, הבן איש חי מסביר. שיש נחש, שיש נחש, סולומון, אתה שומע? סולומון? שלמה? צדיק, תשמע. הבן איש חי אומר, יש נחש למטה, ויש שטן למעלה. יגר אדוני בך שטן וידום אמן. הנחש הוא בעקביים של האדם. הוא מחטיא את האדם. הוא מחטיא את האדם. כן? הביא אותו לחטאים, והשטן מקטרג. שניהם עושים כיפה אדומה לאדם, זה מביא, זה מפרק. והוא רחום מכפר עוון. השם יצילנו מהנחש ומהשטן, אמן. יגר אדוני בך השטן ובנחש, אמן. אמן, פתח את הפה. נשתבח הבורא בכל העולמות. לענות אמן. בסייעתא דשמיא, חשוב מאוד. את רצון עכשיו. את רצון, להכניע את הנחש ולהכניע את השפן. אומר הרב לקפוץ על הקביים. אשריך, אשריך. בוא תשמע מה זה לקפוץ על הקביים. בוא תיתן לו לקפוץ על הקביים. בוא תראה מה זה, מה אומר רבן איש חי הקדוש. רבנו יוסף חיים צדיק יסוד עולם. תראה מה הוא כותב, משהו מדהים. אומר רבן איש חי, אומר רבן איש חי, אם, הרי כל יהודי מניח לשיטת הבן איש חי, למדנו עכשיו רש"י רבנו תם, כל יהודי מניח רש"י ורבנו תם, אז יש לו שין בתפילין רש"י, ושין בתפילין רבנו תם, בסדר? שין שין, בסייעתא דשמיא, נחמן, השתבח הבורא בכל עולמות, השתבח הבורא בכל עולמות, יגדיל תורה ויאדיר, בסייעתא דשמיא, השתבח הבורא, תעמוד קצת רבי, תעמוד קצת, סייעתא דשמיא, כן? ככה שהייתי עייף, הייתי לומד, הייתי עומד, וברוך השם, השינה עפה. אתה מבין? עת לישון, עת ללמוד, עת לעבוד, עת לשחוק. עת ועת, בסייעתא דשמיא. כן, עת להוציא מהאזולה, כן, בסייעתא דשמיא. לא מפחד, לא מפחד, השם שלם. אתה מאמין בבורא עולם, בורא עולם שלם לך את התפילין. אתה מאמין בקדוש ברוך הוא, שלם לך את התפילין. מה אתה חושב? 10,000, זה לא פשוט. סייעתא דשמיא. בקיצור, תשמעו מה אומר הבן איש חי הקדוש. הבן איש חי אומר, יש לך שין בתפילין של רש"י, ויש לך שין בתפילין של רבנו תם. בסדר? שני שינים. שין אחד מבטל שין של נחש. כן? ושין אחד מבטל שין של שטן.
שין אחד מבטל שין של נחש, ושין אחד מבטל שין של שטן. יש שין אחד ברבנו תם ושין אחד ברשי. אז נחש קודם נון ח' שין. שין אחד מפיל שין של נחש, נשאר נח. ושין אחד של רשי מפיל שין של שטן. אז נשאר תן. נח ותן זה אותיות נתחן. מי שמניח רשי ורבנו תם, הוא תוכן את הנחש ואת השטן מבית ומחוץ. רשי זה חוץ ורבנו תם זה פנים. אז הוא לא משאיר להם זכר. השתבח שמו בורא עולם. אז מי שמניח רשי ורבנו תם, הוא תוכן את הנחש ואת השטן. ונשאר לו אותיות נתחן. כי תוריד את השין של נחש, יישאר נון ח', שין של שטן יישאר תת נון, תחבר נון ח' עם תן, זה אותיות נתחן. מי שמניח רשי, נתחן, תחנת אותו, אין לו כוח, זהו נתחן. נגמר. ומי שלא מניח, הם תוכנים אותו. בסייעתא דשמיא, חס ושלום, לא עלינו, לא עליכם. מה זה תוכנים אותו? בפרנסה, בבריאות, בשלום בית, במידות, בעבודת השם. יוש, לא עלינו, לא עליכם, בר מינן, עוני, בר מינן. באים עליו. אבל מי שמניח רשי ורבנו תם ביחד, איי, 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 איי. כן, חופשי מהנחש, יגר אדוני בך השטן וידום. אז יהי רצון מלפניך אדוני לנו ולאותם שנזכה לשבוע טוב, אליהו הנביא זכו לטוב, שפע גדול, ברכה והצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, רפואה וחיים, כל מי שלומדכם לטובה, חיים טובים ומאושרים, זרות טובות, בשורות טובות, זכות התורה והצדקה וזיכוי הרבים, יגן עליכם, זכות רשי ורבנו תם, יעמוד לכם לעולם, זכות רבי שמעון בר יוחאי, רבנו ארי הקדוש, הבן ישראל הקדוש, מרן החידה הקדוש, הבעל שם טוב הקדוש, רבי יצחק כדורי, בן תופח הקדוש, זכותם תהיה מגן וצינה עלינו ועליכם, לחיים טובים ומאושרים, רפואה וחיים, פרנסה טובה, מזל טוב, הצלחה בכל, זיווגים טובים, שמירה, הגנה, הצלה, הצלחה בדרכים, שלום בית אמיתי, חיים טובים, ילדים בריאים, אישה בריאה, רפואה וחיים, תשרי השכינה בביתכם לעולם, בביתנו, ונזכה לחוכמה בין המדד, ללמוד תורה לשמה, להגדיל תורה ולהדירה, להיות בשמחה של מצווה כל החיים, ולזכות הרבים ולהשירות לקדושה כמו יוסף הצדיק. אמן ואמן. כן יהי רצון, כן יעשה אדוני. אמן ואמן. שבוע טוב, אליהו הנביא זכו לטוב. כל מי שיכול לקרוא פתח אליהו, תבוא עליו הברכה. מי שיוכל לקרוא פתח אליהו הנביא זכו לטוב, מוצא ששניין גדול, כתוב שאליהו הנביא יושב תחת עץ החיים, זכו לטוב. וכל מי שמזכיר אותו, הוא כותב אותו, בעזרת השם יתברך, כותב אותו לחיים ולרפואה ולפרנסה ולבריאות וכולי. בעזרת השם יתברך, רוצים לברך את רבי יאיש היקר, רבי יאיש היקר, רבי יאיש בן שמעון, בן רוזי, אל שדי יברך אתכם לחיים טובים, הרב ארנון בן אסתר, צמח שבי, שעושים חיל גדול בעולם, ואנחנו ביחד, ברוך השם, להפיץ את דבר השם, זו הלכה, זוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי בעולם, בארץ ובעולם, שאל שדי יאריך ימיהם בטוב, שנותיהם בנעימים, רפואה וחיים, הצלחה וסייעתא דשמיא הגדולה, אמן ואמן, כן ירצון. אמן ואמן. בר יוחאי, נמשכת אשריך, שמן ששון.